שלום וברוכים השבים לערוץ היוטיוב שלי. אני בר הדדי ואני מאמנת להתמודדות עם חרדה, דיכאון, דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. והיום בסרטון אני הולכת לדבר על חרדה חברתית. בזמן הקורונה כולנו היינו בסגר, בריחוק חברתי, והפחידו אותנו מפני מפגש עם אנשים. היינו צריכים ממש להיזהר בכל מפגש חברתי, וגם התרגלנו ללבד שלנו. אבל מאז שהכל נפתח חזרה, לא כולם מרגישים שוב בנוח ליד אנשים. או במפגשים חברתיים, או במקומות הומי אדם, כמו הקניון או האוטובוס. אני הולכת לדבר על זה בסרטון הזה, וכמובן לתת כמה טיפים מה אתם יכולים לעשות. אז בואו נעשה פתיח קצר ונתחיל. בזמן הקורונה היינו בבידוד חברתי. היה אסור לנו להיפגש עם אנשים, חברים, משפחה, שכנים. הכל היה לא ידוע, ופחדנו להידבק בווירוס המפחיד הזה, שלא היה לנו מושג אפילו. מה הוא עושה? אתם זוכרים את התמונות הראשונות שהגיעו מסין? היו סרטונים של אנשים שהלכו ברחוב ופשוט התמוטטו במקום. היה כל כך הרבה חוסר מידע שאנשים פחדו להידבק ולהדביק. היינו הולכים בסופר ומתרחקים מכל בן אדם כי פחדנו להידבק ממנו. שטפנו ידיים באובססיביות, היינו במרדף אחרי מסכות ואלכוג'ל. הייתה תחושה של סוף העולם. וזה שהיה חסר כל כך הרבה מידע לגבי הווירוס הזה, עוד יותר הפחידה והכניסה המון תיאוריות קונספירציה מפחידות. עם זה נכנסו גם חוקים חדשים וחשובים. לשמור על מרחק של מטר מאנשים, להיות תמיד עם מסכה, גם על האף, לא לחבק, לא לנשק, שלום אומרים רק עם המרפק. כל פעם שפגשנו אנשים היינו צריכים לשים לב לעצמנו ולכל כך הרבה דברים. והתחושה עם זה הייתה שאם נעשה טעות זה יהיה מסוכן. שזה יכול לעלות אפילו בחיים שלנו או של אנשים שקרובים לנו. תחשבו איזה מלחיץ זה. אנחנו עכשיו לא רואים את זה, אבל תחשבו לכמה דברים היינו צריכים לשים לב וכמה זה היה מסוכן להיפגש עם אנשים. מה שקרה כתוצאה מזה זה שהרבה מאוד אנשים אימצו את הסכנה הזו ליד אנשים. המוח שלהם בעצם אימץ את זה שליד אנשים זה יכול להיות מסוכן, ולכן בכל פעם שהם ליד אנשים הם מרגישים לא רגועים, לחוצים, חווים התקף חרדה, ויש כאלה שזה כבר בלתי אפשרי בשבילהם לצאת לפגוש אנשים בגלל זה. עכשיו זה יכול להתבטא רק ליד אנשים זרים, וזה יכול להתבטא גם ליד חברים. החרדה הזו מתעצבת לפי החוויה של כל אחד ואחת מאיתנו. אנחנו בעצם אנשים אינדיבידואליים. החרדה הזו יכולה להגיע רק מהחוויה של הלחץ מזה שאסור לפגוש אנשים. מצד שני, יכולה להגיע גם מתוך זה שהתרגלנו למצב של השקט והלבד. איזושהי נוחות של להיות לבד, ופתאום אנחנו נחשפים לאנשים סביבנו ואנחנו לא רגילים. כמו שבבידוד היו אנשים שחוו חרדות קשות בגלל הבידוד. כלומר, שינוי של המצב שהתרגלתי אליו. אופציה אחרת שיכולה להיות, הסיבה לחרדה החברתית, היא ניסיונות ההסתרה של משהו אחר. אם באופן כללי יש לכם חרדות או דה-פרסונליזציה, דה-ריאליזציה, ואתם מנסים להסתיר את זה מהאנשים שאתם פוגשים, אז אתם תחוו את החרדה. בגלל שמה שמזין את החרדה זה הפחד. או אופציה נוספת זה שאתם נמצאים במצב של דה-פרסונליזציה, דה-ריאליזציה, או חרדה במהלך כל היום, וכשאתם נמצאים אנשים, אתם צריכים פתאום להיראות נורמלי, או להיות חלק אבל המחשבות כל כך חזקות שאתם לא מצליחים להיות נוכחים, ואז אתם חוששים ומפחדים יותר, כי זה לא מרגיש כמו פעם, ואז בדרך כלל זה פותח עוד מחשבות כמו, מה אם השתגעתי, מה אם אני לא אחזור לעצמי, וכו'. אז קודם כל, הרבה אנשים חווים את זה, ואתם לא היחידים. אז אתם כבר יכולים להירגע. דבר שני, בוודאי שיש לזה פתרון. לא צריך לחיות עם זה ולקבל את המצב הזה ולהישאר איתו ככה לנצח. גם אני בעצמי חוויתי חרדה חברתית מסיבות אחרות ובתקופה אחרת כשעוד לא הייתה קורונה. וממש הסתגרתי בתוך עצמי ולא הייתי מסוגלת לא לצאת, לא להיפגש עם חברים, כלום. ועברתי טיפולים וסדנאות וקיבלתי המון כלים שעזרו לי לשנות את המצב הזה והצלחתי. אם לא הייתי מצליחה, לא הייתי מסוגלת לעבור לבד לפריז, להכיר אנשים ובכלל זה כמעט בלתי אפשרי לקיים חיים טובים ככה.
והיום, כשאני עוזרת לאנשים במצב הזה, מהניסיון שלי, אני יכולה להגיד שליוויתי אנשים ברמות שונות של חרדה חברתית. כאלה שחוו חרדה חברתית ועדיין הצליחו בכוח לצאת ולפגוש אנשים, וגם כאלה שחוו את החרדה בצורה כל כך קשה שפשוט הסתגרו בבית ונמנעו במשך תקופה מכל מפגש חברתי עם חברים ועם אנשים באופן כללי. מהכל אפשר לצאת, וכל מצב אפשר לשנות. הדרך לא קלה, אבל אם יש רצון אמיתי, אפשר להגיע לתוצאה שאתם מחפשים. יש מגוון שיטות לטיפול בחרדה חברתית. ואם המצב מאוד קשה, וקשה לכם אפילו להתחיל טיפול, אז אולי כדאי להתייעץ עם פסיכיאטר, ולשקול שילוב של כדורים. הכדורים לא פותרים את הבעיה, אלא עוזרים עם התסמינים. הם יכולים לעזור להפחית את עוצמות החרדה, כדי שיהיה לכם קל יותר לגשת לטיפול. לגבי שיטות טיפול שיכולות לעזור, יש מגוון של שיטות. הדבר החשוב ביותר זה למצוא מישהו שאתם מתחברים אליו. אפשר לחפש מטפל בשיטת CBT או בשיטת NLP, רק תראו שהוא מתעסק ספציפית בחרדות, ושיש לו ידע בנושא הזה ספציפית. אני עובדת בשילוב של שתי הטכניקות האלה ועוד כמה מהן, ואני נותנת כלים פרקטיים למי שאני מלווה, שעוזרים לו פשוט לפתור את זה. תבחרו מה שמרגיש לכם הכי נכון לכם. אין תשובה כללית של נכון או לא נכון לכולם. זה תלוי במה שמרגיש לכם נכון. והדבר הכי חשוב, כמו שאמרתי קודם, זה למצוא מישהו שיש לכם חיבור איתו. אם אתם רוצים להתעדכן בתכנים נוספים בנושא חרדה, דיכאון, דפרסונליזציה ודה-ריאליזציה, לחצו הירשם כמנוי. כל יום שני עולה סרטון חדש בערוץ. אם הסרטון הזה עזר לכם, לחצו לייק כדי שהוא יוכל לעזור גם לאחרים. ואני מזמינה אתכם להגיב. אז יאללה, נראה אתכם בסרטון הבא. ביי!